ממשיכים עם הרשימה שלנו. הכותרת הערב היא 10 הוכחות לאורן חזן שאנחנו היהודים הבאנו לעולם את הטאקי. זה באמת, זה מעליב. אני לא בא אליכם לעבודה שלכם וצוחק עליכם, נכון? לעסקים שלכם ולמשרדים ולחנויות ולכל המקומות האלה שאתם נמצאים בהם בזמן שאני, כדי למצוא חומרים לתוכנית הזאת כל יום, 17 שעות ביום, צופה בערוץ הכנסת, ואז מירב מגיעה הביתה ומדברים קצת על מה היה היום בעבודה שלה. ואז מגיע מוצ"ש, ואני צריך להסביר לכם מה קורה במדינה הזאת, מי מנהל אותה, כי אתם הייתם עסוקים לחיות את החיים שלכם בזמן שקורה הדבר הזה. אני יושב פה ושומע את הדיבורים של חברי הכנסת הערבים, ואני שואל את עצמי שאלה אמיתית. מדינת ישראל, כמעט 69 שנים שאנחנו כאן, מי לא ניסה להפיל אותנו, מי לא ניסה לפגוע בנו, בכלל לאורך כל הדורות, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. ואני מסתכל על ההתקדמות האמיתית, החזקה, האיתנה, גם ביחס למדינות אחרות באזור ובעולם כולו, ורואה לאן הגענו. אבל זה לא רק לאן הגענו. גם היהודים, העם היהודי, מתוך 850 עד לשנת 2013, אם אין איתו, מתוך 850 זוכי פרס נובל, 193 זוכים יהודים. פרס נובל, לא נובל. 193 זוכים, לא 193. כשאני רואה אותך בכנסת, משוויץ במוח היהודי, גם אני שואל את עצמי לאן הגענו. אבל צריך לזכור שהתחלת כספק נשים בקזינו בבורגס, אז יש התקדמות אמיתית, וטוב שאתה לא מפחד מדרך ארוכה. מה, יש לי רגע של ספק נשים, הוא גם שם על הזה פקח, אני פורק סחורה, ו... בעבודה, תבין אותי. נכון. אני מתעלל באנשים. בואו נתקדם. זה מאוד מסקרן. מה עוד אתה רואה? מה עוד אתה שואל את עצמך? אני גם מסתכל על מה הבאנו לעולם. בניגוד אליהם. ומה? מה הם הביאו? מה הם הביאו, הג'סוס טיבי וחבריו? מה? אתה אנטי-זכן? מה הם הביאו? אנטי-זכן? אל תזכן. זה לא אוהבי, זה יידיש. זה דברים ישנים. נכון. האוכלים... אני מבינה בדברים ישנים. האוכלים עם העגלות והסוסים, הם באמת, הם לפעמים ערבים. הם אנשים שכדי להתפרנס בכבוד, הם צריכים לקרוע את התחת. אבל מה לעשות? לא כל אחד יכול לזכות בפרס נובל. או להיות ספק נשים בקזינו. אבל בואו נתקדם, בואו נשים רגע את האנטי-זכן בצד. מה המסקנה שלך מכל מה שאתה רואה ושואל? אז נשים רגע את האנטי-זכן בצד ונסתכל על המציאות. נסתכל על המציאות. הם הביאו מרצחים, הם הביאו אנשים שדוקרים, הם הביאו אנשים ששורפים, הם הביאו מציתים, הם מחנכים להסתה, זה מה שהם מלמדים. ואם יש משהו שאורן חזן לא מוכן לסבול בכנסת, זה הסתה. הם המציאו את האלגברה. בין השאר, בין השאר. אבל בוא נתקדם, בוא נחתור לסיום, חבר הכנסת חזן. בניגוד אליהם, מה אנחנו הבאנו? הבאנו את הווייז. והבאנו את הדלקן, והבאנו את הדיסק-און-קי, והבאנו מטוס ללא טייס, הבאנו גם שקדי מרק ועגבניות שרי, הבאנו דפוס דיגיטלי, הבאנו רמיקוב, לדעתי הבאנו גם את הטאקי. זה לא עוצר, המופרכות. לדעתך הבאנו את הטאקי? תקשיב. ברור שהבאנו את הטאקי. חיים שפיר, מהנדס מכונות מחיפה, הוא ממציא הטאקי. להשוויץ בפני ערביי ישראל שאנחנו הבאנו את הווייז, לא חוכמה, לנו יש כבישים. ואת הדלקן, אין מכל דלק בחמור. ואת המטוס ללא טייס, זה לא מטוס ללא טייס, זה מטוס רגיל בזמן שביתה של טייסי אל על. ולא להיות מטוח דווקא לגבי הטאקי? איפה זה שם אותנו כעם? איך נסתכל על עצמנו בראי? איך נכבוש בעזרת המוח היהודי את כל המזרח התיכון ולא נפחד מדרך ארוכה אם לא אנחנו המצאנו את הטאקי? עכשיו אתם מבינים למה זאת הרשימה שלנו הערב? 10 הוכחות לאורן חזן שאנחנו היהודים הבאנו לעולם את הטאקי. ומי שיגיש את הרשימה הוא חתן פרס נובל, לא נובל, חתן פרס נובל, פרופסור דן שכטמן. לכך שאנחנו היהודים הבאנו לעולם את הטאקי, נתחיל בראשונה. הוסיפו למשחק את שני כיוון כדי שהקלפים תמיד יפנו לכיוון ירושלים. זה נכון, זה נכון. מספר 2. מי שלא אומר קלף אחרון בידי מקבל קנס של 4 קלפים, אבל העונש האמיתי שלו הוא רגישות אשם. רגישות אשם זה גם המצאה
שלנו. מספר 3. השם המלא של הקלף עם היד הוא עצור. אתה רפורמי. עצור, אתה רפורמי. מספר 4. הרעיון לכנס יחד את כל הקלפים מצבע אחד ולא להכניס שם צבעים אחרים הגיע מבתי ספר דתיים. אנחנו יודעים, הבאנו לעולם את הטאקי מספר 5. כיתה כיסגור, הצאת השבת. טאקי סגור. הייתה התערבות עם הכותבים, עם הבדיחה הזאת, ובן, ואני הפסדתי. מספר 6. טאקי מיועד לשניים עד 9 שחקנים, כדי להעביר את הזמן עד שיגיע עשירי למניין. אפשר יהיה להתפנה. מספר 7. השם המקורי של טאקי היה טאהי. אבל הדתיים החליפו את ההי בקוף. אין הפכה יותר טובה מזאת. מספר 8. את החתך בקלפים 9 ו-6 עשה מוהל מתלמד. אתם נהניתם מהבדיחה הזאת הרבה יותר מדי. מספר 9. רק מי שעלה לתורה יודע להגיד בניגון המתאים, קלף אחרון בידי. ולסיום הוכחות לכך שאנחנו יהודים הבאנו לעולם את הטאקי מספר 10. כי רק אנחנו לא יכולים. לא אמרת אחרון בידי. תודה רבה.